בוקר טוב לצופים שלנו, של המוסד לבטיחות ולגהות. שמי מיקי וינקלר ואני ראש מינהל הנדסת בטיחות. בוובינר אני הולך להציג לכם המעסיקים והממונים כלים לקליטת עובד חדש עם מוגבלות. עכשיו אני אסגור את הוידאו ואשתף אתכם במצגת כדי שתוכלו להתרכז בה. אנו מובילים בשנה זו את הנושא של בטיחות עובדים עם מוגבלות. הכלים שאציג בפניכם הם חלק מהעבודה הגדולה שאנו מבצעים ביום יום. אציג מודל שפיתחנו אצלנו במוסד לבטיחות ולגהות שישמש כלי למעסיק בקליטת עובד עם מוגבלות. הכלי נעשה על פי שלבים של קליטה במקום העבודה. אדבר על ההבדל שבין מצב שגרה לעומת מצב חירום. לסיכום, אתן לכם מידע שחשוב לזכור בתהליך הקליטה של עובד עם מוגבלות. במבט כללי, ניתן לראות דוגמאות למיפוי של מוגבלויות שכיחות שאותם נפגוש במקום העבודה. לדוגמה, עובד עם מוגבלות בתנועה, עובד עם מוגבלות בהליכה, עובד עם מוגבלות בשמיעה, עובד עם מוגבלות בדיבור, עובד עם מוגבלות בראייה, עובד עם מוגבלות שכלית, התפתחותית או מוגבלות נפשית. את מיפוי המוגבלויות אנו יכולים לסווג למוגבלות נראית ולמוגבלות בלתי נראית. בניהול הבטיחות, המוגבלות הבלתי נראית מהווה אתגר גדול למעסיק. כעת אציג את המודל שפיתחנו לקליטת עובד עם מוגבלות. המודל מתחיל עם ההודעה לקבלה לעבודה. בשלב הראשון אנו נזהה ביחד עם העובד את רמת המוגבלות אשר תסייע בידינו בהמשך תהליך הקליטה. לדוגמה, מוגבל בראייה. נבחן ביחד עם העובד את רמת המוגבלות שלו. נבחן עם העובד אילו עזרים אישיים הוא משתמש, לדוגמה מקל או כלב נחייה, ונבחן איתו אילו התאמות נדרשות לו במקום העבודה שלנו. כעת, שיש בידינו את המידע הראשוני הנחוץ לנו לזיהוי ההתאמות הנדרשות לעובד במקום העבודה, נבצע הערכת בטיחות ראשונית לשיבוץ במרחב העבודה. נבחן את דרכי הגישה והמעברים אל מרחב העבודה. נבחן את ריבוי המדרגות. נבחן את יכולת הפינוי שלנו במצב חירום מהמרחב. לאחר שעשינו הערכת בטיחות ראשונית לשיבוץ במרחב העבודה, נעבור לשלב השלישי. בשלב זה נבצע הערכת בטיחות שניונית לשיבוץ בתחנת העבודה. במקרה שלנו, נבחן האם קיים מקום לכלב הנחייה של העובד. נבחן האם המקום מאפשר פינוי בחירום ללא הפרעה וללא מכשולים. בשלב הרביעי, לאחר שבחנו את המרחב בתחנת העבודה לשיבוץ, נעביר לעובד הדרכה כללית בנושא בטיחות. לדוגמה, נעביר לעובד היכן ממוקמות יציאות החירום. נדריך את העובד על אמצעי האזעקה וההתראה הקיימים במרחב שלנו. נדריך את העובד בנושא האזעקת אמצעי עזרה וסיוע שידרשו לעובד. נדריך את העובד היכן נמצא מפסק זרם ראשי. לאחר שהעברנו לעובד הדרכה כללית בנושאי בטיחות, נעבור כעת להדרכת הסיכונים והוראות העבודה, תוך כדי מתן דגשי הבטיחות בביצוע המטלה. בדוגמה שלנו, העובד שובץ למוקד השירות. נדריך את העובד בנושא ישיבה נכונה בעמדת העבודה. נדריך את העובד על עבודה בסביבת כבלי תקשורת וחשמל הפרוסים בסביבת עבודתו ומהווים עבורו סיכון. כמו כן, נדריך את העובד בנושא שתייה חמה בעמדה. השלב האחרון בתהליך הקליטה נועד להטמיע ולשפר את המודעות לבטיחות ולסיכונים במקום העבודה. נפעל ביחד עם העובד להעלאת הצעות לשיפור הבטיחות. ננתח ביחד עם העובד אירועי כמעט ונפגע שהתרחשו לו. המודל שהצגתי
נדרש להיבחן בשני מצבים, במצב שגרה לעומת מצב חירום. בשני המצבים נדרש לוודא כי במקום העבודה ניתן המענה לבטיחות העובד באמצעות ההתאמות הרלוונטיות. לדוגמה, במקרה שלנו, העובד עם מוגבלות בראייה. במצב שגרה אנחנו נבחן את יכולת ההגעה הבטוחה שלו למרחב ולתחנת העבודה, לעומת מצב חירום שבו נבחן את יכולת הפינוי הבטוח מתחנת העבודה ומהמרחב אל נקודת הפינוי. האתגר שלנו לזהות את ההתאמה הנדרשת למצב שגרה לעומת מצב חירום. חשוב לזכור, עובדים רבים עם מוגבלות בלתי נראית אינם נוטים לחשוף ולשתף במידע על מוגבלותם. קיימת קשת רחבה של רמות מוגבלות. ייתכן כי תהיה יותר ממוגבלות אחת לעובד. לדוגמה, עובד עם מוגבלות בתנועה יכול להיות שתהיה לו גם מוגבלות בראייה או מוגבלות גם בשמיעה. אין פתרון מדף אחד. לכל עובד ומוגבלותו נדרש להתאים אישית את המענה. לסיכום, מה למדנו? למדנו על מודל קליטה בשישה שלבים שפותח במוסד לבטיחות ולגאות. המודל נדרש להיבחן גם במצב שגרה וגם במצב החירום. נתתי לכם מידע שחשוב לזכור בקליטת עובד עם מוגבלות. אני מזמין אתכם לפנות אלינו בכל שאלה או סוגיה הקשורה בקליטה או בשילוב של עובד עם מוגבלות במקום העבודה. מידע נוסף תוכלו למצוא באתר שלנו במדור עובדים עם מוגבלות. תוכלו לפנות אלינו באמצעות הפייסבוק, באמצעות פנייה טלפונית או באמצעות המייל. נעבור כעת לשאלות שהופנו אלינו במהלך הוובינר. שאלה ראשונה שהופנתה: האם פקודת הבטיחות חלה על עובד עם מוגבלות? התשובה היא כן. פקודת הבטיחות בעבודה, נוסח חדש, התשל"ד 1970, הותקנה בשנת תשס"ז 2007. בסעיף 1, בהגדרה עובד, הותקנה הפקודה לעובד ומשתקם, כהגדרתו בחוק זכויות לאנשים עם מוגבלות המועסקים כמשתקמים. שאלה נוספת שהופנתה: האם המוסד לבטיחות ולגאות מבצע פעילות לקידום הבטיחות במקומות העבודה המעסיקים עובדים עם מוגבלות? התשובה היא כן. בשנה וחצי האחרונות מקיימים מדריכי המוסד לבטיחות ולגאות אבחונים במקומות העבודה המעסיקים עובדים עם מוגבלות. לאחרונה הוחל על ידי מנהל ההנדסה מבדק למקום העבודה המעסיק עובדים עם מוגבלות. שאלה נוספת: הבן שלי בן 17 ונולד עם מוגבלות התפתחותית. בקיץ הקרוב הוא מעוניין למצוא עבודה בסביבת מקום מגורנו. האם הוא נכלל בהגדרה של עובד עם מוגבלות? סעיף 5 לחוק שוויון זכויות קובע כי מועסק עם מוגבלות הוא אדם שמלאו לו 18 שנים, הוא מועסק או מיועד להיות מועסק במקום תעסוקה רגיל. שאלה נוספת שקיבלנו: האם הדרכת בטיחות שנתית חלה גם על עובד עם מוגבלות? וגם כאן התשובה היא כן. עובד עם מוגבלות הוא כמו שאר העובדים במקום העבודה שלנו. כל החובות והזכויות הקיימות על עובד רגיל קיימות גם על עובד עם מוגבלות בכלל נושאי הבטיחות בעבודה. תודה רבה שהייתם איתנו והשתתפתם איתי בוובינר.